אנחנו ממשיכים, אנחנו הפעם נעשית פה מטרות, קצת אנימציה, קצת קוד, משהו שהכדור יפגע בו, יש לנו קצת הגודל שלהם, הכדור יקפוץ משם, קצר יהיה מעניין. החלל הזה שיש פה הוא לא באמת עוזר לנו יותר מדי, אז בואו קודם כל את הקאבר הזה נעלים, כדי שאני אוכל לתפוס את זה, בעצם גם הבוטם שלנו. קצת נתקע, אבל את זה ואת זה יכול להיות שלא צריך אותם, אוקיי? יכול להיות. ואז פה ופה יש לנו איזה מין מרווח כזה שאולי הוא טיפונת מעצבן, שהכדור נתקע פה בין זה לבין זה. אז בואו ננסה לפתור את זה, אם אני טיפה נזיז את זה לכאן, נסתכל על זה מלמעלה. אנחנו שולחן בזווית, אז זה קצת קשה מלמעלה. בואו נגיד משהו כזה, יכול להיות שזה בסדר. אותו דבר על השני, רק כדי שהכדור לא ממש יתקע שם. אם לא נשלם פה את הזווית, אז זה יהיה בסדר. כן, עכשיו אגב זה קצת קשה יותר לפגוע בכדור, אולי שווה להעריך אותם טיפה. נראה. עכשיו עוד דבר שקורה שקצת מעצבן, זה זה שהכדור לפעמים פוגע פה למטה ואז קופץ בחזרה. אז אני חושב שאפשר יהיה לטפל בזה בכל מיני דרכים. אפשר, נגיד, לעשות איזשהו מין משהו כזה, את הלוח הזה. אנחנו יכולים לעשות בו איזשהו מין רווח כזה ככה. אז הכדורים פשוט טיפלו אחורה. כן, זה נראה לי די בסדר. אפשר, כי זה קצת מכוער ככה, אז אפשר את החתיכה הזאת, אפשר להעתיק אותה. ונעלה אותה למעלה, אוקיי, אז בואו נעשה את זה כבר, בואו נעשה את השולחן רגע. אוקיי, אז את החתיכה הזאת שלמטה, בואו נעתיק אותה, ואני אעלה אותה קצת למעלה, נלך מלמעלה, נעשה איזה משהו כזה, אז אני יכול לעשות גם מין דבר כזה, קונטרול C, קונטרול V, ואני אסובב את הדבר הזה. 90 מעלות, ואני אשים אותו בקצה, בעצם ככה, ככה, ועכשיו אנחנו כאילו לא נראה את זה. אוקיי, אנחנו בעצם, שנייה נדייק פה את החיבור, אני אעשה את זה עם V, נדביק אותם ככה, זה אמור להסתיר לנו את כל מה שקורה פה. אנחנו נסתכל על זה ככה נניח. אוקיי, ואז הכדורים הם כבר גם יגעו בקוליידר וגם לא יקפצו בחזרה אלא יפלו למטה. בואו נמקם את המצלמה רגע ככה. האמת היא שזה נחמד מכל מיני סיבות, אבל בואו נמקם רגע את המצלמה ככה. עוד פעם בוא נלך מהצד ככה לכל הדבר הזה וניתן לו פה זווית, בדרך כלל אנחנו באיזה מינוס 27 כזה, זה בסדר. אוקיי, אז סייב ופליי. אוקיי, אז כבר רואים את הזה, האמת היא זה לא כזה נורא. אוקיי, וזה בעצם ככה, יופי, אז מצוין, זה כן, הכדור נופל פה איפשהו למטה, וכן, יכול להיות שזה יפגע פה ויקפוץ ויעלה מחדש, זה גם היה קורה במכונות של פעם. אוקיי, אז אמרנו בוא נעשה פה מטרות, אז הם יהיו בתוך הגיימבורד שלנו, נשתמש בפרו בילדר, נעשה ניו שייפ, צילינדר, כן, זה צילינדר טוב, נעשה אותו הרבה הרבה יותר נמוך, הרדיוס שלו יכול להיות הרבה יותר קטן, הדבר ההייט שלו ככה, כן, איזה מין משהו כזה שישב לנו על שולחן. וניתן לו איזה 5 או 4, זה גם טוב, אפשר להגיד לו להיות צמוד. אוקיי, בילד. אז זה הברנש. הוא מחוץ לשולחן. בוא נקרא לו טארגט. נשים אותו בתוך Game Object Track קודם, זה יהיה יותר נוח ככה. אז נעשה את זה Empty. נקרא לזה טארגט. אוקיי, והטארגט הזה הוא נמצא במיקום הזה, אז בוא נשים אותו ב
אפס, אפס, אפס. עכשיו אם אני אכניס אותו לתוך הגיימבורד, אז הוא זז לפה, אז בוא נעשה אותו שוב פעם, אפס, אפס ואפס, אז הנה, פה. עכשיו אני יכול לאפס את השולחן. נעשה את זה. רגע, הגיימבורד שלנו הוא עם הזווית של מינוס 27, בואו נראה רגע הטארגט שלנו, כן, אז הוא עם ה-X פה, נעשה לו פה על ה-0, אז עכשיו אנחנו יכולים להכניס לתוכו את הצילינדר הזה, אם נאפס אותו, אוקיי, אז נאפס אותו ככה, ועכשיו הצילינדר נכניס אותו לתוך הטארגט, כן, שוב פעם שינה לו את כל האלה, זה בסדר, נאפס את זה. יופי, ואת זה מאפסים, סבבה. אוקיי, אז הנה, זה הטארגט שלנו. ובוא נדייק אותו קצת, כי אני רוצה שהוא יראה טיפה שונה. בוא נסתכל עליו ככה, נסתכל עליו עם האלה. אוקיי, אז נסה לתפוס לו את החתיכה העליונה, וזה בעצם תפס לי רק את הפרונט שאני רואה, אז אני רוצה שזה יתפוס אותם בצורה... יש בסלקט הידן שיהיה על און, באורתוגרפיה זה יהיה יותר טוב. נראה, זה ככה, אוקיי, כן, תפס את כולם. אז בעצם האמת שאני לא רציתי לתפוס אותם, רציתי לתפוס את התחתון יותר. אני מזיז את זה רגע לגלובל, נרים אותם ונעשה את זה על חלק התחתון פה. אז אותו הדבר, עושה איזה מין משהו כזה. לא, הוא כן, הוא תפס את כולם, פשוט לא רואים את זה, כן, תפס את כולם. נחזור לזה, כן, סבבה לגמרי. אז עכשיו אותם, בוא נכווץ. אני אתן לו איזה מין צורה כזאת נחמדה, משהו כזה. כן, זה בסדר. אפשר את כל החלק העליון. אפשר את כל החלק העליון גם כן קצת לכווץ, אז בואו נעשה את זה. אז בואו נתפוס אותו. נגיד ככה, ונכווץ אותו. אפשר להוריד אותו גם בגובה. כן, ככה זה מצוין. בואו ניתן לו בחלק העליון בבל. נתפוס את זה. Select Edge Ring, אופס, Select Edge Loop, הנה, בוא ננסה לעשות לזה בבל, מצוין. אוקיי, אז זה נראה כמו הטארגט שאנחנו נעבוד איתו, בוא ניתן לו מטריאל מיוחד, כדי שיהיה נוח לתפוס אותו תכף, אז במטריאל בוא נייצר לו... כמו המטריאל הזה, בואו נעשה לזה דופליקייט. אוקיי, אז זה, ניתן לזה שם. טארגט. מט. אוקיי, הטארגט מט, זה. בואו ניתן לו רגע צבע טיפה שונה. ניתן לו צבע מין אדום כזה. ונשים את זה על זה, אוקיי, סבבי. זה הכיוון, תכף נעדכן את זה עוד קצת תכף. לא צריך את הבייסמאפ הזה. כרגע לא צריך. אוקיי, אז אנחנו רוצים בעצם לתפוס את הדבר הזה. אוקיי, לפי המטריאל, אז בואו נתפוס פה את אחת הפאות. נגיד לו בזה, Select by Material, אז הוא תפס את כולם. ובואו נשים את כולם בתוך אותו הסמוד. גרופ, נגיד 2, אז הנה עכשיו הוא כזה יפה ומוחלק. ועכשיו אנחנו יכולים למקם אותו בעצם על השולחן. אז באמת היא רגע, או לפני שנעדכן אותו על השולחן, אנחנו רוצים להוסיף לו עוד איזה משהו, אנחנו רוצים חוץ מזה שיהיה לנו צילינדר, בוא נראה מה יש עליו, יש עליו קוליידר. אוקיי, אז בוא נשים עליו גם כן פיזיקס מטריאל, אנחנו יכולים להשתמש באותו הפיזיקס מטריאל ששמנו לכדור, זה אמור להיות באונצי.
אז אנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים לעשות לזה אנימציה, אז אנחנו הולכים לפה, אנימיישן, ואנחנו יכולים לפתוח את החלון הזה, בוא נצמיד אותו ללמטה, נגיד, האמת היא, אני רוצה אותו פה למטה, זה יותר נוח, אוקיי? ובגלל שאני עומד על הצילינדר הזה, אז אני יכול להגיד לו create, זה אנימציה, נקרא לו target, אנים, אוקיי, וזה ייצר לנו אנימציה, ומה שהאנימציה הזאת, מה שאני ארצה שהיא תעשה, זה, אני רק רוצה לעשות לו שינוי בסקייל. אז אם אני מגדיל לו את ה-X, אז הוא גדל מהנקודה הזאת הצידה. עכשיו, אם אני ארצה לעשות דבר אחר, אני יכול להזיז את את הצילינדר הזה טיפונת לצד. כן, ואם אני אגדיל את זה עכשיו, אז הנה, אז הוא גדל משני הצדדים. אוקיי? אז זה מה שאני רוצה, זה ככה. אז פה נשים את הצילינדר טיפונת בצד, כמו שאמרנו. אז בוא נגיד זה 0.05 זה לכאן. ואותו הדבר ב-Z, שיהיה לנו 0.05. עכשיו על הטארגט שלנו, אנחנו נעשה את האנימציה. נקרא לזה טארגט אנימציה. עכשיו אני אעתיק לו את זה, אז אנחנו רוצים פה שזה יהיה 1 ו-1, נכון? אז יפה, זה 1 ו-1, ופה אנחנו נרצה שזה יהיה נגיד 1.5, ופה 1.5. ואז התנועה שלנו היא כזאת, כן? זה בעצם עם פיינק מתנפח כזה ולא זז הצידה תוך כדי זה. זה האנימציה שאני רוצה שיקרה, כן? כל פעם שפוגע בנו הכדור, אז אני ארצה איזשהו משהו כזה שיהיה לעיגול הזה. ואחרי שהוא מגיע לפה, אז בואו נעתיק את הדבר הזה. Ctrl-C, Ctrl-V. אוקיי, מצוין. בואו נסתכל רגע ב-Curves, נראה רגע איך זה זז. אז יש לנו פה שתי שינויים, יש לנו את השינוי של ה-X, עושה עליו F עם פוקוס, אז הוא בעצם זז מפה לכאן, ככה, זה נראה בסדר, וה-Z בעצם גם כן, אותו הדבר. אז זו האנימציה שלנו. אוקיי, זה האנימציה שיש לנו פה, לדבר הזה, זה ה-target anim, ואפשר לקרוא לזה create new clip, ולתת פה עוד קליפ שיקראו לזה idle anim, שזה כאילו האנימציה הקבועה, ורק כשפוגעים בזה זה יעשה את האנימציה הזאת שעשינו עכשיו, אז בעצם יש לנו target anim, והוא יהיה בעצם בוא נעתיק לו את זה, הוא בעצם צריך רק להיות כלום, הוא לא רוצה, הוא לא אמור לזוז בכלל. אז מפה עד לפה, נגיד, כן, גם פה, אז אין שום שינוי, זה האנימציה של הזה. אז יש לנו שתי קליפים של אנימציה, אוקיי, וזה על הטארגט שלנו, ויש לו את האנימטור, אז בואו נפתח את האנימטור שלנו, האנימציות שלנו שאנחנו יצרנו עכשיו זה target anim וזה ה-idle animation, זה האנימציה הרגילה, אז בוא נעשה אותה layer default ונעשה שיהיה לנו transition מפה לפה וtransition מפה לפה. עכשיו transition שמפה לכאן אנחנו רוצים שאין exit time, כי לא משנה מתי נפגע בזה, רוצים מיד שזה יעבור, ומפה אנחנו כן רוצים שיהיה לזה exit time, אז שהוא כן יעבור אלינו ככה, אז זה בסדר, כן, עם ה-exit time, זה, כן, זה בסדר, זה בסדר, בואו רק נסתכל עוד דבר אחד, פה, אם אנחנו עם loop, אז target anim,
איידל הוא צריך להיות בלופ, אבל הטארגט אנים הזה הוא לא צריך להיות בלופ. אוקיי, אז זהו, אז זה בעצם המצב. זאת אומרת שעכשיו אם אנחנו נסתכל, אז אם אנחנו נסתכל על הדבר הזה, בוא ננסה לשים אותם אחד ליד השני ואז נראה אם זה עובד. אוקיי, באמת יהיה את החלונית של האנימציה הזאת אנחנו כבר לא צריכים, אז close tab. איפה אנחנו? זה הייתי אמור לעשות close tab, זה. אוקיי, זה בסדר. איפה האנימטור? יופי. וסבבי, ככה אני רוצה לראות את זה. אוקיי, אז עכשיו מה שרץ כל הזמן זה ה-idle, וזה אומר שזה לא אמור לעשות שום דבר. אז בואו נעשה פרמטר. נעשה פה פרמטר, אני אתן פה פלוס ואני אגיד trigger, נקרא לזה target trig. אוקיי, אז עכשיו הטרנזישן הזה יקרה, כן, לפי הטארגט, הטריגר שעשינו פה, הנה בקונדישנס, אני אומר פה פלוס, target trig, וזהו. אז עכשיו ברגע שאנחנו נלחץ על הדבר הזה פה, או בקוד נטריג את זה, אז הוא אמור להפעיל את האנימציה, לעשות את הדבר הזה ולחזור לאנימציה איידל הרגילה. הנה, בדיוק ככה. מפעילים את זה והוא קופץ. עכשיו, לדעתי, הדבר הזה הוא קצת בהיסטריה. אוקיי, סתם זה לא נראה נעים בעין, אז בואו ניתן לו את זה. והשני הוא קצת איטי מדי, אז בואו נכווץ אותו כדי שהוא יקרה קצת מהר יותר. כן, הקפיצה הזאת. אז עכשיו אנחנו רוצים קוד, שהקוד יושב בעצם על הטארגט שלנו, אז בעצם אנחנו צריכים שהקוליידר שלנו יהיה על הטארגט. פה לא יעזור לנו הקוליידר, אפשר את זה בעצם להעיף. נשים את הקוליידר שלנו פה, זה יהיה יותר נכון. קוליידר, ונשים לנו ספיר קוליידר. בואו נראה איפה הקוליידר שלנו. אוקיי, אז זה הקוליידר, ועכשיו אנחנו נרצה לעשות איזשהו קוד שבעצם יפעיל את האנימציה כשפוגעים בדבר הזה. אז אנחנו נלך אל התיקייה הזאת, ננסים בה C-Sharp Script, נקרא לזה target hit, אוקיי, וזה יושב על הטארגט שלנו, אז בואו נשים את זה. אז target hit, אוקיי, אז אנחנו פה, צריך את הדברים האלה שניונת נבדוק. אנחנו נהיה צריכים שיהיה לנו פה בעצם אנימטור, אוקיי, אנימטור, זה תור, וזה יהיה האנימטור שנמצא על האובייקט שלנו, אנימטור. אוקיי, אז אנחנו מקבלים פה את האנימטור שלנו ונשמור אותו לתור, ואנחנו ב-on collision enter. אנחנו נבדוק אם הדבר שפגענו בו collision.gameObject.tag, עוד לא עשינו את זה, אבל הטג שלו, אם זה יהיה שווה לבול. אוקיי, תכף נעשה טג כזה. string to bool, שווה, סליחה. כן, אז אם זה הבול פגע בנו, למרות שמה עוד יפגע בזה? שאלה מעניינת. אוקיי, נגיד, אם פגע בנו הכדור, אז תור. אנחנו רוצים לעשות סט לטריגר.
מגניב. אוקיי, אז זה פשוט עושה לו סט ואפעיל אותו. אז זה טוב, זה סבבי, הכל בסדר פה. בוא נחזור לפה. אנחנו רוצים... זהו, זה מוכן. רצינו לבול לעשות את זה, אז בואו נלך אל הפריפאב של הבול שלנו, כי שם זה מה שמשנה. ועל הפריפאב שלנו פה, אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים שיהיה לנו טאג חדש, אז בואו נוסיף טאג, listive empty, ונקרא לזה בול, סייב, ועכשיו אנחנו יכולים... למודל הכדור, אנחנו יכולים להוסיף לו את הטאג בול, וככה לכל בול שיהיה, יהיה את הטאג הזה, ואז הוא יגיד את זה לטארגט שלנו. עכשיו זה הטארגט שלנו, הוא כרגע לא פריפאב, אז בואו נהפוך אותו לפריפאב, ואנחנו יכולים גם למקם אותו על השולחן. אז בואו נעשה את זה. בוא נראה באיזה זווית נעשה את זה, זה יהיה הכי נוח כדי לקבוע לו את הגובה. אז טוב, בוא ננסה לעשות את זה רגע ככה. אז הטארגט שלנו הזה, בוא נזיז אותו עד ללמטה ככה נגיד, זה בסדר, זה לא חייב להיות בדיוק על הדבר, על השולחן, מספיק שיהיה קרוב. נגיד משהו כזה. ואנחנו יכולים להעתיק את הדבר הזה, בוא נפזר אותו באיזושהי צורה יפה על, על הלוח שלנו. נעתיק אותו פשוט, אז קונטרול C, קונטרול V, אפשר פשוט לסדר אותם. אוקיי, אז בוא נבדוק. בוא נבדוק. שכן משהו קורה לנו. בוא נעשה לזה סייב. ופליי. התחיל כדור. עושה לזה פליי, רץ. אוקיי, הם קופצים, זה נראה יפה. יפה, מצוין. וואי, זה עדיין נתקע שם מאחורה באיזשהו קטע מעצבן. אבל בסדר, נטפל בזה, והם עובדים. אחלה. מתקדם מגניב. כמו שאתם נהנים, אז נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.